بس ليه في المبلغ كده؟ حكم ده اوكي ابي ايديا لبرا مش كذاك مش كذاك بس خلاص غن ودك خلاص سخر ما بدت من بكرهه ما على سيف الخوفش كان عندي دفر كذا بمخينه بטח זה בגרות, זה חומר בגרות, בטח. זה חומר של בגרות. כן, חומר בגרות. זה שלוש יחידות פיזיקה, שתי יחידות חשמל. יחידה אחת ו... תוציא את כל הקטעים שאנחנו מדברים על דברים לא חשובים. כן, זה יצא, זה עשר דקות. עושים לי עבודה קשה. בלי ריסון, אני אראה איך המערכת מגיעה לרזוננס בתדר עצמי, עכשיו אני יכול בריטן אפילו לחפש את התדר העצמי. ברגע שאני אראה שזה מתחיל לרדת, אני יודע שאני באמת לא בתדר העצמי. או שזה יתחיל לרדת בגלל מה שאמרנו, שזה מה שאנחנו רוצים לראות עכשיו. אנחנו רוצים לראות איך המערכת יוצאת מהתנהגות פיזיקלית. היא יוצאת מההתנהגות ההרמונית שלה. אז ירד עכשיו אתכן, אם אני קרה מניסה 4.7. תרחק מהתדר העצמי. כן, פה זה היה יותר טוב, 4-8. אולי זה 4-7. בסדר? ניתן לניסוי הזה לרוץ, בואו נעבור ניסוי. מפה בניסוי הזה אנחנו מחשבים את התדר העצמי, כמו שראינו, בודקים ריסון, עם בלי ריסון, או עם דעיכה חופשית. אחרי זה אנחנו מנסים בעצם למצוא איזשהו גרף שמתאר את האמפליטודה הכללית של המערכת כפונקציה של התדר. אז הולכים ומזיזים את התדרים לאט לאט ורואים בכל תדר לאיזה אמפליטודה מקסימלית אני מגיע. ועושים את זה בהרבה ניסויים שבכל ניסוי מגיעים לשלב הזה של האמפליטודה המקסימלית ובודקים מהי האמפליטודה המקסימלית ואז עושים גרף. רואים בתדר 1.47 הגענו לכזה, בתדר 1.48 הגענו לכזה, ב-1.482 הגענו לכזה. אוקיי, פה אתם רואים שזה יותר גבוה מפה, זאת אומרת שאני יותר קרוב לתדר עצמי. כן, אם אני רוצה להתקרב עוד יותר לתדר עצמי, אני מנסה לרדת עוד טיפה. בסדר, ניתן לו לרוץ ונמשיך עם הניסויים הבאים. עוד יותר מה שראיתם כאן, יש גם סליל, הסליל הזה זורם בו זרם AC, תדר מסוים, והתדר הזה, והזרם הזה, מפעיל שדה מגנטי בפנים, אבל במקום לשים ליבה מגנטית בפנים, או ליבת ברזל בפנים, שהמגנטיזציה שלה תהפוך מפלוס למינוס, אז אני שם סליל, שבסליל הזה, כמו בסליל הזה, יזרום, יפעל שדה מגנטי בפנים. נכון? ושדה מגנטי בפנים יגרום לזרם לתוך הסליל. אוקיי? זו המצאה גאונית, שנקראת שנאי. בשנאי הזה אני יכול להכניס זרם ולקבל זרם אחר כתוצאה מהיחס בין הסלילים האלה. אוקיי, כל הנושא הזה של סלילים בתוך, של סליל בתוך סליל, או כמו שקוראים לזה בשפה מקצועית, סולונויד. כן? אז ככה מעייתים את זה, סולונויד? סולונויד? סולונויד, לא נובד. אפשר להגיד סולונויד, כן, אבל זה אפשר להגיד גם סולונויד. אם אתם רואים פה, הנה עוד יותר. הפתודה פה הייתה עוד יותר חזקה. אוקיי, ככה אני מתקרב לאט לאט לתדר של הרזוננס. יכול להיות שהתדר הוא שונה עבור כל חלק של המערכת. עכשיו אם אני
אם אני אשנה נגיד את הגובה, אם אני אשנה את המערכת הזאת, יהיה לה תדר עצמי אחר, כן? בכל שלא מבחן, יש איזושהי דרך לשנות את זה? אני אמצא. שלא תדעו כל הזמן שזה 1.4 משהו. אוקיי, אבל אם אתם עושים את זה נכון, אז אין בעיה, אתם פשוט עושים מדידה של דעיכה חופשית או דעיכה מאולצת, ואתם בודקים מה התדר העצמי על ידי מיצוע על הרבה זמני מחזור. בסדר? ואז אתם יודעים פחות או יותר איפה התדר העצמי.